אנחנו ממשיכים עם החלק השלישי של The Lie. Okay, as Eli sat up again, but began to slump almost immediately. אז אחרי שאבא שלו נוזף פה שישב ישר, אילי מתיישב, אבל עוד פעם ישר מתחיל לגלוש ככה בכיסא. זאת אומרת, השפת גוף שלו מאוד משדרת כמה הוא לחוץ וכמה נורא הוא מרגיש. Like a snowman in hell. כמו איש שלג בגיהנום, כמו שתמיד מדמים אנשים שנשרפים בגיהנום, ככה אילי מרגיש. אילי had good reason for something, הייתה לו סיבה טובה, ככה לגלוש בכיסא, להתחבא, להחביא את עצמו. For actually hoping to die or disappear, הוא בכלל רצה למות או להיעלם. He could not bring himself to say what the reason was. הוא לא יכל לגרום לעצמו לספר להורים שלו, להגיד להם מה הסיבה לכך שהוא מרגיש כל כך נורא עכשיו. He slumped because he knew he had been denied admission to White Hill. הוא בעצם רצה להיעלם, ככה גלש לו בכיסא כי הוא ידע שנמנעה ממנו הקבלה ל-White Hill, זאת אומרת שהוא לא התקבל לבית ספר הזה. He had failed the entrance examinations, הוא נכשל בבחינת הקבלה, כלומר, כל כך היה ברור להורים שלו שהוא הולך להתקבל לבית הספר הזה, והם, כל האבות אבותיו למדו בבית הספר הזה, והוא לא התקבל. Eli's parents did not know this because Eli had found the awful notice in the mail and had torn it up. ההורים של אילי לא ידעו את זה, בגלל שהוא מצא לפני כן את ההודעה שהוא לא התקבל, והוא קרא את זה, אוקיי? קרא עם עין, הוא לא הראה את זה להורים שלו. Dr. Remenzel and his wife had no doubt whatsoever, ולהורים של אילי בכלל לא היה ספקות about their sons getting into White Hill, שהבן שלהם התקבל לבית הספר הזה. It was inconceivable to them, זה היה בלתי נתפס מבחינתם, בכלל לא עלה על דעתם, that Eli could not go there, שבכלל יש אפשרות שאילי לא יתקבל לבית ספר הזה. So they had no curiosity as to how Eli had done on the examinations, אז בכלל לא הייתה בהם סקרנות, בכלל לא הסתקרנו, לא שאלו איך הלכו לבחינות, were not puzzled when no report ever came. והם גם כאילו זה לא הפתיע אותם שבכלל לא הגיע איזשהו דיווח האם הוא יתקבל או לא. What all will Eli have to do to enroll? סילביה, אמא שואלת, מה בכלל אילי צריך לעשות כדי להירשם לבית הספר? Said Sylvia as the Black Rolls Royce crossed the Rhode Island border. כשהם נכנסו ככה, התחילו להתקרב לאזור, סילביה שואלת, מה בכלל אילי צריך לעשות כדי להירשם? I don't know, said the doctor. I suppose they've got it all complicated now. אני עכשיו האבא או הרופא, עונה, אני לא יודע, אני מניח שהכל נורא מסובך היום, כל התהליך של ההרשמה, with forms to be filled out in quadruplicate, בטפסים שצריך למלא ב4 עותקים, and punch card machines, ומין מכונות כאלה שבודקות באופן מסיבי הרבה בקשות, and bureaucrats, וכל מיני, והרבה בירוקרטיה בעצם, כל מיני אנשים, פקידים שבודקים את הדברים. This business of entrance examination is all new to, בכלל, כל הסיפור הזה של בחינות קבלה, זה גם חדש. זאת אומרת, יש פה איזשהו פער דורות לגבי תהליך הקבלה. In my day, a boy simply had an interview with the headmaster. בימים שלי, אומר אבא של אילי, כדי להתקבל לבית הספר, כל מה שהיה צריך לעשות זה רעיון. עם המנהל, the headmaster would look him over, ask him a few questions. המנהל היה בוחן את הבן אדם הזה, מסתכל עליו, כן? לא עושה לו בחינת קבלה, שואל אותו כמה שאלות, and then say, there is a White Hill boy, ואז הוא היה אומר, הנה, הוא ילד של White Hill שמתאים לבית ספר שלנו. ואז סילביה שואלת, did he ever say there isn't a White Hill boy? דווקא סילביה שכאילו לא החכמה בעצם, היא שואלת את השאלות החכמות, רגע, בכלל יכול להיות שיגידו שהוא לא ילד של White Hill? Oh, sure, said Dr. Remenzel. If a boy was impossibly stupid or something, כן? אם ילד היה טיפש, אבל ממש, אז הוא לא מתאים לבית הספר. Okay, במילים אחרות, בעצם דוקטור רמנזל
אומר על אילי, הבן שלו, שהוא טיפש כאילו בצורה מטורפת. There have to be standards, צריכים להיות סטנדרטים. There have always been standards. The African boys have to meet the standards. גם האפריקאים שעכשיו התקבלו לבית הספר הזה, גם הם צריכים לעמוד בסטנדרטים של הכניסה לבית הספר, just like anybody else. They aren't getting in just because the State Department want to make friends. הם לא סתם מתקבלים בגלל שמחלקת המדינה רוצה עכשיו להתחבר עם איזושהי קבוצה מסוימת, אוקיי? זאת אומרת, הם מתקבלים כי הם באמת עומדים בסטנדרטים. We made that clear. Those boys had to meet the standards. ודוקטור רמנזל, שהוא חלק מהחבר, כאילו הוועדה שלה בבית הספר הזה, אמר, אנחנו הבהרנו שחייבים להיות סטנדרטים, וגם האפריקאים שבאים, זה לא איזושהי אפליה מתקנת, גם הם עומדים בסטנדרטים. כן, ואת כל זה הוא אומר בלי לדעת שהבן שלו עצמו בעצם לא עמד בסטנדרטים. And they did, said סילביה, ובאמת האפריקאים השחורים עמדו בסטנדרטים האלה. I suppose, said Dr. Ramenzel, אני מניח שכן. I heard they're all in, שמעתי שכולם התקבלו. And they all took the same examination Eli did, והם עשו אותה בחינה כמו אילי. אז אם קודם כל סילביה לפני כן שאלה את אילי אם יפריע לו להיות עם השחורים בחדר, פתאום עכשיו אנחנו מגלים שהשחורים האפריקאים התקבלו ואילי לא. ועכשיו פעם ראשונה שסילביה בעצם שואלת את אילי, was it a hard examination dear? זאת הייתה בחינה קשה? סילביה asked Eli. It was the first time she'd thought to ask, בכלל עלה בדעתה לשאול? Said Eli. What? She said. Yes, said Eli. I'm glad they've got high standards. אני שמחה שיש להם סטנדרטים גבוהים, she said. And then she realized that this was a fairly silly statement. ואז היא קלטה שהיא בעצם אמרה עכשיו משהו ממש מטופש. Of course they've got high standards, she said. ברור שיש להם סטנדרטים גבוהים. That's why it's such a famous school. בגלל זה בית ספר כזה מפורסם. That's why people who go there do so well in later life. בגלל זה אנשים שהולכים לשם מצליחים אחר כך כל כך בחיים שלהם ברמז, אוקיי, בלי לדעת שאולי אילי לא יוכל להצליח בחיים שלו. בעצם היא אומרת לבן שלה בעקיפין בלי לדעת שזה מה שהיא אומרת. Sylvia resumed her reading of the catalog again. סילביה מתחילה עוד פעם לקרוא בקטלוג של בחוברת הזאת שמספרת על האוניברסיטה. Opened out a folding map of the sword, פתחה מפה מתקפלת כזאת של הסוורד. מה זה הסוורד? הסוורד זה מין שטח דשא ענקי כזה, שבעצם שם נמצא הקמפוס של בית הספר, שם זה בעצם המקום מפגש המרכזי של בית הספר. אז the campus of White Hill was traditionally called. זה היה ככה באופן מסורתי, קראו לקמפוס the sword. She read off the names of features that memorialized Remenzels, וככה היא קראה את כל השמות של כל מיני מקומות בבית הספר, שבעצם הנציחו את השם רמנזל. עכשיו כל מקום בעצם שקרוי על שם רמנזל, זה מקום שבעצם רמנזל, המשפחה בעצם תרמה לבית הספר. אז איזה דברים היה שם? למשל היה The Sanford Remenzl Bird Sanctuary, יש שם איזה מקלט ציפורים על שם משפחת רמנזל. The George McClellan Remenzl Skating Rink, יש איזה משטח כזה החלקה. The Eli Remenzl Memorial Dormitory, יש שם מעונות. And then she read out loud a quatrain printed on one corner of the map. ואז היא קראה בכל, היה שם איזה מין שיר כזה של 4 שורות, שהיה מודפס בקצה של המפה. וזה היה השיר. When night falls gently, כשהלילה נופל בעדינות, upon the green sword, על הקמפוס של White Hill, it's White Hill, dear White Hill, our thoughts all turn toward. זה בית הספר שלנו, שהמחשבות שלנו מופנות כלפיו. זאת אומרת, מין שיר ההדרה כזה לבית ספר, כמו המנון לבית ספר. You know, said Sylvia, school songs are so corny when you just read them. אתה יודע, השירים של בית הספר הם כאלה קלישאתיים כשאתה רק קורא אותם. But when I hear the Glee Club sing those words, they sound like the most beautiful words ever written. And I want to cry. אבל כששומעים שהם שרים את המילים האלה, זה נשמע כל כך יפה שאני ממש רוצה לבכות. said Dr. Remenzl.
did I remember, כן, כאילו, דוקטור רמנזר לא ממש מגיב לאמירה הזאת, ואז היא שואלת, did I remember write them? כן, כאילו, רמנזר עשו הכל בבית ספר, אז היא גם מניחה שאיזה רמנזר כתב את השיר הזה. I don't think so, said Dr. רמנזר, לא נראה לי. And then he said, no, wait, ואז הוא אמר, רגע, לא, that's the new song, זה השיר החדש. רמנזר didn't write it. Tom Hillier wrote it. לא מישהו ממשפחת רמנזר כתב את זה, אלא תום הילייר, זה שפגשנו קודם במכונית הרעועה הזאת, שהוא אבא של איזה, שהוא בן של איזה מכונאי. The man in that old car we passed? מה, האיש במכונית הישנה שהרגע עברנו? Sure, said Dr. רמנזר. Tom wrote it. I remember when he wrote it. כן, הוא זה שכתב את השיר שמאדיר את בית הספר. אני זוכר שהוא כתב את זה. A scholarship boy wrote it? ילד שהוא למד בבית ספר מתוקף מלגה, לא מזה שהוא בא ממשפחה עשירה ומיוחסת, הוא זה שכתב את השיר? הנה עוד איזשהו משפט סנובי כזה של סילביה. I think that's awfully nice. He was a scholarship boy, wasn't he? נכון, הוא היה ילד של מלגה. His father was an ordinary automobile mechanic in North Martin. כן, אני מניח שהוא היה ילד מלגה, כי האבא שלו לא בא ממשפחה עשירה, הוא היה מכוניות רגיל. You hear what a democratic school you're going to, Eli, said Sylvia. אתה רואה לאיזה בית ספר דמוקרטי מדהים אתה הולך, Eli. אוקיי, אז הם מגיעים לבית הספר, half an hour later, Ben Barkley brought the limousine to a stop before the Holy House. אז הם מגיעים בעצם לאוניברסיטה, הם נכנסים לקולג', הם נכנסים לאיזשהו מקום שנקרא Holy House, שזה a rumbling country inn 20 years older than the Republic. איזשהו מין מבנה כזה חצי מתמוטט, שהוא ישן, אוקיי? 20 שנה, ישן יותר מהרפובליקה, כאילו מהקמת ארצות הברית. The inn was on the edge of the White Hills Ward, והמבנה הזה בעצם הוא בקצה של המשטח דשא הזה, glimpsing the school's rooftops and spires over the innocent wilderness of the Sanford Remesselberg Center. כאילו בעצם צופה גם על הגגות של בית הספר, וגם על האזור הטבעי יותר, המיוער יותר של המקלט לציפורים, כאילו המחסה לציפורים. So Ben Barkley was sent away with a car for an hour and a half. Ben Barkley, שזה הנהג השחור, אומרים לו, תחזור עוד שעה וחצי. Dr. רמנזר, Shepard, Sylvia and Eli, ודוקטור רמנזר בעצם מכניס את סילביה ואילי into a familiar, low-ceilinged world of pewter clocks, lovely old woods, agreeable servants, elegant food, and drink. זה מכניס אותם לבניין מוכר, familiar, low-ceilinged עם תקרה נמוכה, pewter זה מין מתכת כזאת, lovely old woods, כאילו מין מקום כזה cozy, עם רהיטים כאלה ישנים יפים, agreeable servants, ממש כזה מלצרים, חצי משרתים שעושים הכל כדי לשרת אותך, אוכל ושתייה. אילי, clumsy with her, אילי שהוא כולו מרגיש נורא, אוקיי? הוא יודע מה הולך לקרות, הוא clumsy, הוא מגושם, לא בגלל שהוא כזה, מרוב בעתה, מרוב חרדה, of what was surely to come, ממה שבטוח עומד לקרות לו. Banged a grandmother clock with his elbow as he passed, והוא בעצם עם המרפק שלו נתקע במין שעון כזה, שעון סבתא, זה מין שעון קטן כזה, כשהוא עבר, made the clock cry, ובעצם הוא גרם לשעון לבכות, כשבעצם השעון משקף את הרגשות של אילי, אוקיי? אילי לא יכול עכשיו לבכות, הוא צריך לשמור על, הוא מושך את הזמן עד שבעצם ההורים שלו יגלו שהוא לא יתקבל, אז הוא מושך את הזמן, הוא לא יכול לבכות בקול, השעון בוכה במקומו. סילביה excused herself, סילביה אמרה כזה, סליחה, אני הלכה במקום אחר, דוקטור רמנזל and Eli
went to the threshold of the dining room, הם עוברים את האבא והבן, עוברים את המפתן לכיוון חדר האוכל, where a hostess welcomed them both by name, ועומדת מארחת ומקדמת אותם, כאילו מקבלת אותם, היא מכירה אותם, היא יודעת איך קוראים להם, היא אומרת להם שלום מיסטר רמנזו, אוקיי? זאת אומרת, הם מאוד מוכרים שם בבית הספר הזה, מה שהופך את המצב של אילי לעוד יותר קשה. They were given a table beneath an oil portrait. אז הם קיבלו שולחן, כאילו היא הובילה אותם לשבת בשולחן, לאכול, והם מתיישבים מתחת לציור פורטרט של שמן, of one of the three White Hill boys, של אחד משלושת הבנים, תלמידים של White Hill, who had gone on to become president of the United States, שהפכו מאוחר יותר לנשיאי ארצות הברית. זאת אומרת, בעצם בבית הספר הזה, כל כך מפורסם וכל כך יוקרתי, למדו שלושה אנשים שאחר כך הפכו להיות נשיאים של ארצות הברית, והם בעצם אילי ואבא שלו מתיישבים מתחת לתמונה של אחד מהתלמידים האלה שהפך להיות נשיא ארצות הברית. אוקיי, זה היה החלק השלישי.